כן, שבע אקטואלי, הנה ממשיכים. אז טורקיה, סוריה, גבול שהוא תמיד חם ועכשיו עוד חם יותר. יובל קינג, במודיעין, שלום יובל. שלום אורי. אוקיי, אז מה מתחדש בעניין הזה? תראה, מה שמתחדש, זה משהו חדש ישן בעצם, מבצע צבאי של טורקיה בצפון סוריה, זה לא פעם ראשונה שהם עושים את זה, כאשר כבר אתמול בלילה ולפנות בוקר נשלחו עשרות טנקים וכלים כבדים, אתם רואים את זה בתמונות פה, מהצבא הטורקי לעבר הגבול עם צבא סוריה, רובם אבל לא נכנסו. המטרה פה של ארדואן בעצם, המוצהרת לפחות, היא הכותרת הבומבסטית שאנחנו תמיד אוהבים לשמוע, הלחימה בטרור. מה הכוונה? יש עדיין באזור צפון סוריה, בספציפית במחוז אידליב שם בצפון סוריה, הרבה ארגוני טרור, בעיקר מה שהיה ידוע בשם ג'בהת א-נוסרה, בעצם השלוחה של אל-קאידה בסוריה. הם בינתיים שינו את השם כדי קצת לשנות את התדמית, אבל יש קונסנזוס בעצם לגביהם שמדובר בארגון טרור וצריך להילחם בו. כאשר מה שארדואן עושה הפעם כמו בפעם קודמת, הוא לא מלכלך את הידיים שלו, כלומר הוא הולך לתת סיוע בטנקים, והרוסים אגב הולכים לתת סיוע אווירי, אבל מי שיעשה את העבודה המלוכלכת בשטח זהו צבא סוריה החופשי, בעצם ארגון מורדים שרובו ככלו מורכב מאנשים שהיו בצבא הסורי וערקו, הם סורים ממש ובקשר טוב עם הטורקים בגלל אינטרסים משותפים, והם אלה שהולכים לעשות את העבודה המלוכלכת ולהילחם בטרור, שוב בעיקר באותו ארגון ג'בהת א-נוסרה. בוא תשמע למשל את ארדואן שאומר, הנה הסיבה שאנחנו עכשיו מתחילים במבצע הצבאי הזה, עוד מבצע צבאי בתוך סוריה, היא לדאוג לאחים שלנו, בעצם לדאוג לאנשים שלנו, לסורים המוסלמים שמוסלמים כמונו, וזה מאוד חשוב, אנחנו לא נפקיר אותם. הנה תשמע את ארדואן מדבר על כך בדיוק. İşte bugün örneğin İdlib'de ciddi bir harekat var. Zira biz oradaki kardeşlerimizi Halep'teki zulümden kaçmak suretiyle İdlib'e gelen kardeşlerimizi ne olursa olsun ister ölün ister kalın diyemeyiz. כן, שולח טנקים, אבל לא ממש לקרב. שם אותם בסוג של חלון ראווה, נכון? תראה, לסיוע. סיוע של טנקים מצידו בשביל מי שבאמת נלחם בפועל בתוך השטח הסורי. אגב, גם הרוסים בעסק, זה הכל במסגרת ההסכמים שהגיעו בשיחות באסטנה, זה שיחות בין המשטר לאופוזיציה, תחת הקונצנזוס ש... ג'בהת א-נוסרה, הארגון הזה שנמצא שם באידליב, זה בסדר להילחם נגדו. רק כל מה שאמרתי לך עכשיו, אורי, זו לא הסיבה האמיתית. כי ארדואן די מסתיר את זה, אבל לא לחלוטין. בעצם הסיבה העיקרית שלשמה הוא יצא למבצע הצבאי הזה, כמו מבצע קודם אגב, הסיבה היא הקורדים. בסוריה יש המון קורדים, שבינתיים בזמן הזה שמלחמת האזרחים השתוללה, או קצת נרגעה בשנה האחרונה, יחסית, כן? הקורדים ראו איך כולם רבים אחד עם השני, והם בינתיים השתלטו על עוד שטחים, ובגלל שאסד לא, ידו לא מסגת, הוא לא מגיע לאזורים האלה שנמצאים, איפה שהקורדים נמצאים, שזה בעיקר בצפון מערב סוריה, צפון מזרח סוריה, הקורדים מנהלים שם אוטונומיה, פשוט חיים של עצמם, רחק מהשלטון של דמשק, ואין דבר שיותר מפחיד את ארדואן, או שהכי מתנגד לו, מאשר לראות איזה מדינה, או מדינונת, או מין אוטונומיה קורדית שקמה לו ממש על הגבול. וזו בעצם הסיבה האמיתית שבשמה, שבגללה, בגינה, ארדואן פועל עכשיו בצפון סוריה. הוא רואה את הקורדים בצפון עיראק שכבר עשו משאל עם על עצמאות ורוצים להיות מדינה, שוב, מאוד קרוב לגבול שלו. הקורדים בצפון מזרח סוריה הכריזו על אוטונומיה, כך עשו גם בצפון מערב סוריה, ומבחינתו של ארדואן, כל הקורדים, כל הארגונים השונים, על שמותיהם השונים, כולם ארגוני טרור, וזה החשש העיקרי שלו, זו הסיבה. והנה תשמע באמת את אחד מהמפקדים של הכוחות הסורים הכוחות הקורדים בסוריה, שאגב, עוד מעט גם עומדים להשתלט לחלוטין על עראקה, המעוז של דאעש. הנה הוא אומר, אנחנו פה באמת כדי להשתלט על שטחים כמה שיותר ולחיות את החיים שלנו בנפרד מדמשק. عدد الفوج 236 مقاتل وهو مهيئ للتدخل بحماية المنطقة ومن مهمات الفوج الأولية هي حماية منطقة الشهباء وتحرير المناطق المتبقية من مناطق الشهباء ואחרי הכל מדברים על כדורגל בסוריה. תראה, בסופו של דבר, כמה שסוריה עדיין לא מדינה מתפקדת לחלוטין, אבל מה מעניין אזרחים בכל העולם? כדורגל. וסיפור הסינדרלה הזה של סוריה, אנחנו זוכרים שהיה משחק מאוד מכריע נגד איראן, הכל במוקדמות לקראת המונדיאל ב-2018, שיערך במוסקבה. אז החלום הזה נשאר, וכולם חשבו שבמשחק שהיה לפני כמה ימים נגד אוסטרליה, אין להם סיכוי, והם יובסו, ויעיפו אותם לחלום המונדיאל, יגנז ויעלם, ולא כך הדבר. במשחק האחרון, אגב, משחק הביתי
לכאורה של נבחרת סוריה, לכאורה, כי זה לא היה בסוריה, אי אפשר עדיין לערוך של משחקים בגלל המצב שם. המשחק נערך במלזיה, אבל הצליחה נבחרת סוריה לצאת בטקו אחד מול נבחרת אוסטרליה החזקה, ומשחק הגומלין עם הסורים מנצחים, וזה יכול לקרות, הם יעלו למונדיאל, מה שנקרא, איפה הם ואיפה אנחנו. בואו נשמע קטע מהמשחק ואת האוהדים שהיו שמחים כמובן. يمشي عمر الصوم وحط جول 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 لسوريا سوريا لا تستحق الخسارة هنا في ماليزيا We have been in war for so long and if the politics cannot unite us so maybe the sport can unite us as you see all the people holding the same flag singing the same songs so I believe that sport can unite us כן, כן, יובל. טוב, אני אגיד לך שאיראן כבר שם במונדיאל, ואוסטרליה כבר מזמן לא כל כך חזקה, ואני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. מסי וארגנטינה אולי לא. אתה רואה באיזה עולם אנחנו חיים?